חולצה תרצי להיות? אני מעוניינת לקשור את גורלי בגורלה. יובל, באיזו חולצה אתה רוצה לבחור? בכחולה או באדומה? בכחולה, חברה מאוד טובה שלי, ואני גם רואה בווינרית שאפשר לנסח ביחד. עליי את. נבחר באדומה. נתנאל. אני חושב שהפעם אני אלך על הקבוצה האדומה. יושבות שם 3 נשים חזקות, 2 מהן פחות יצא לי להתחבר ולהכיר אותם. אני רוצה לשים את עצמי קצת באזור הפחות נוח. אח גדול, באנו לנצח. אדומה. אח גדול.